למרות שהמדינה הוכרזה בתל אביב, שמשמשת גם כבירתה הזמנית, בסופו של דבר היא תפסיד את התפקיד לירושלים. תל אביב תמשיך לשמש כבירה בפועל, אבל גם העתיקות של יפו לא תעזור לה בתחרות הסימבולית עם העיר, ההמנון הלאומי. בשנות ה-50 תל אביב תאבד גם את היתרון הכי בולט שלה על ירושלים, הים. צינור הביוב שהעיר חיכתה לו למעלה מ-30 שנה. מעביר מ-1947 את הג'יפה מבורות הספיגה הישר אל הים. אלא שהצינור המיוחל נבך קצר ב-100 מטר מהדרוש, ושופך את הזהו הישר למים הרדודים. אל שר הפנים מעט שר הבריאות. לשכת הבריאות המחוזית בתל אביב ביצעה מאות בדיקות בקטריולוגיות בחוף ימה של תל אביב. נתברר כי מספר חיידקי הקולי עולים בהרבה על הסטנדרטים המותרים. ודאי תסכים עם מי שבדיקות אלה הן מיותרות, בהתחשב בהוכחות הבולטות של הזיהום הצף על פני המים. אי לכך, הנני חוזר ומבקש להשתמש בסמכותך ולהוציא צו האוסר על הרחצה בחוף ימה של תל אביב. האיסור בין 10 השנים על הרחצה לא נאכף בקפידה. תל אביבים אמיצים או תטרנים מוסיפים להתרחץ בים המזוהם למרות הדגלים השחורים על תחנות ההצלה העזובות. פתרון אחר הוא בריכת גורדון, שמציעה מים מלוכים באורפו של חוף הים. אולי יהיה בבריכה זו משום פיצוי מה לתושבי תל אביב? על ימם המזוהם.